עמוד תופחת באין מקום להשפעה חלקם של אלה, קדמו קצת. איפה, איפה? באמצע הפסקה, חלקם של אלה. מתחיל בדת ותורה, נקודה חלקם של אלה. ערכם של אלה בתור ציונים בגולה, שרידים מדבר שהיה חי ושלם ושעתיד להיות בשלמות בשוב השם שבות עמו. הגלות המצוות הם שם בהקפאה, לא במקום האידיאלי. משל ידוע ספר הכוזרי על העץ שנטוע במדבר, זה לא מקום אידיאלי, אבל שומרים אותו במדבר, בסופו של דבר יהיה בפרדס ואז יצמח ויגדל. ככה המצוות בגלות. לא מדובר פה במצוות התלויות בארץ. מדובר בכל המצוות. ערכם של אלה הוא בתור ציונים בגולה. כי כתוב בקריאת שמע בפרשה הראשונה, בואו לא תתעבוד ביניכם, אוכתה בנוזות, ותכף ישריך. תפילין ומזוזות. בפרשה השנייה, ועבדתם מהרה, מהרסה טובה, וקשרתם, עוד פעם תפילין ומזוזות. אז חזל אומרים, רש"י מביא, וגם הרמב"ן, גם כשאתם גולים, צריך לקיים תפילין ומזוזות. שנאמר הציבי לך ציונים. ציון הכוונה זכר. משל לבת מלך שגלתה מבית אביה, מן הארמון, ואז היא נמצאת בכפר קטן. המשיכי לנהוג בגינוני מלכות, להתלבש כמו נסיכה, לאכול בנימוס כמו נסיכה, שכשתחזרי לארמון לא יהיו לך חדשים. וכן, זה ציונים. זה לא המקום השלם. זה מדורייתא, זה לא מדרבנן. גם במדורייתא יש מדרגות. כן. גם לא אמרתי, לא רק מצוות התלויות בארץ. חלק כן, חלק לא. חדש כן, עורלה כן, תרומות ומעשרות לא. זה תלוי. בית מקדש לא. לא בונים שם בית מקדש כדי שנדע לבנות בית מקדש כשנחזור לארץ. נכון. יש מצוות, ספק אוכלה להקל, פה ספק אוכלה להחמיר. כלומר, מה שממש קשור לקרקע, לקרקע הקדושה של ארץ ישראל, ושם לא, אז לא. אם כן,
מצוות תלויות במצוות. אף על פי שהגר"א חידש שאין הכוונה תפילין ומזוזות, אלא היה כתוב תום, תרומות ומעשרות, ופתחו את הראשי תיבות לתפילין ומזוזות, לתפילין ומזוזות, אבל הכוונה תרומות ומעשרות. אבל הדברים שלו לא מובנים, כי תרומות ומעשרות לא חייבים. אם זה תוצרת הארץ, ודאי חייבים שם, אבל לא תוצרת חוץ לארץ. וההקשר בפסוקים זה תרומות, זה תפילין ומזוזות. אמר החפץ חיים, מצווה שמקיימים בארץ היא שווה כמו 20 מצוות, אותה מצווה 20 פעם שמקיימים בחוץ לארץ. זה המקום השלם והאמיתי. אז זה ציונים בגולה. ערכם של אלה, מה זה אלה? רשמי שמירת דת ותורה. שמירת דת ותורה זה פה, שם זה נשאר רושם, כמו שאני יודע מה נמחק, אבל יש רושם. זה הפוך מהפתגם שכולם מצטטים, יותר ממה שישראל שמר את השבת, השבת שמר את ישראל, מאחד העם. אחד העם כופר אפיקורוס. הוא התכוון לומר, כל הכבוד לשבת, בגלות השבת שמרה עלינו, אבל פה בארץ ישראל לא צריך שבת. הפוך, בחוץ לארץ צריך שבת, ופה צריך עוד יותר שבת. כל המצוות פה נדלקות עוד יותר. בארץ ישראל בעמוד י' מלאה היא הנשמה אותיות מלאות אור חיים. שורה רביעית למטה של פסקה ז', המצווה היא תמיד מלאה זיו חיים של כל העולמים. מצווה היא מלאה אורות. עמוד י' ב', שורה 8, בארץ ישראל מתגדלות האותיות של נשמתנו. עוד שתי שורות, אוויר עד ארץ ישראל ממציא את הגידול הרענן של אותיות החיים. שתי שורות האחרונות של הפסקה, תמצית האותיות הנשמתיות של כל ישראל נראות באורים ותומים. האורים ותומים היו אותיות, כף בית אותיות. כשהיו שואלים את האורים ותומים, האותיות היו נדלקות. לצאת למלחמה היה נדלק כף נון וכן הלאה. הוא אומר אותו דבר, בנשמה שלנו יש אותיות, אותיות נשמה. לי אותיות כאלה, לך אותיות כאלה, או לכולנו כל האותיות, אבל האות הזאת יותר דולקת אצלי, זאת יותר אצלך. האותיות דולקות. נכנס לארץ ישראל, דולקות עוד יותר. בכל מצווה יש אותיות.
נשמת המצווה. כשאתה מכיר את המצווה, אותיות דולקות. נכנס לארץ, דולקות עוד יותר. יום אחד הייתי במוזיאון למדע. היה שם חדר על חומרים זרחניים. זה חומרים רדיואקטיביים שזורחים בחושך. היה שם אבנים זורחות, תחת זכוכית, אדומה, ירוקה, כחולה, ובאמצע מזרקה צהובה זורחת בחדר החשוך. היה לי שעון עם נקודות זרחניות. פעם היו עושים שעונים כאלה. מה? אצלך יש. הסתכלתי בשעון, הוא זרח פי מאה, כי כל האוויר היה מלא חלקים, חלקיקים רדיואקטיביים שהיכו בנקודות, ואז הפעילות שלהם גדלה פי עשר, פי מאה. אותו דבר. בארץ ישראל, הנקודות הזרחניות, שבע נשמה ושבע מצוות, דולקות יותר. חוץ לארץ, דולק בקושי. כמו המשל שאמרנו בהתחלה, העץ במדבר סוחל. אמר לי רב אחד באמריקה, רב צדיק, ציוני, אמיתי, עכשיו הוא כבר הרבה שנים בארץ. אז הוא היה רב של קהילה גדולה באמריקה. הוא אמר לי, אתה יודע שאני ציוני. אמיתי, ציוני אמיתי. לא אכפת לי לדבר כל שבת על ארץ ישראל בבית הכנסת. אבל הם לא יעלו. נדבר על הקירות. אבל אני צריך לדבר על שבת, על כשרות, על נישואי תערובת, על חינוך ילדים, שזה עומד על הפרק. אמרתי לו, צריך לדבר על ארץ ישראל. כי כשרות באמריקה זה לא משמעותי. מה, להיות לא נורמלי? כשרות, שבת, נישואי תערובת. למה לא? מה, גוי טוב, זה חינוך, זה לא שייך, זה לא רלוונטי. למה זה לא רלוונטי? כי יום אחד נגיע לארץ, הם לא יעלו, בניהם, בני בניהם, משיח, בסוף יעלו. אז אנחנו משמרים שבת, כשרות, בשביל היום שיעלו. אבל אם לא יעלו, אז הם יהפכו לאמריקאים כמו כל דבר, יעזבו את הכל. זה לא המצאה שלי. זה העמוד הראשון בספר אורות. הפסקה הראשונה ש... שלוש ארבע שורות לפני הסוף, האימוץ האמיתי, החיזוק האמיתי של רעיון היהדות בגולה. אתה רוצה לחזק את היהודים בגלות, לשמור יהדות, בוא יבוא רק מצד עמק שיקועו בארץ ישראל. אם חושבים, יודעים, מאמינים, אז זה מחזיק את הגלות שם, שורה האחרונה שם. ציפיית ישוע הוא כוח המעמיד את היהדות הגלותית. והיהדות של ארץ ישראל היא הישוע עצמה. פה זה גאולה, ושם זה ציפייה לגאולה. בגלל הציפייה לגאולה מחזיקים מעמד. אם אין ציפייה לגאולה, אתה יכול לזרוק את הכל. טוב, הסברנו, די הצורך. שזה ציונים. אבל זה מדורייתא, לא מדרבנן. אבל אמרנו, גם בדורייתא יש הרבה מאוד מדרגות. ודאי. כן.
מה זה אותיות? נשמה. הנשמה מורכבת. והמרכיבים קוראים לזה אותיות. כמו שמילה או משפט מורכב מאותיות. אז יש אותיות נשמה, וגם המצווה היא מורכבת. בספר אורות התשובה אומר, בכל מצווה יש מיליארדים של אידאלים. מיליארדים של אותיות. אפשר לקרוא לזה. זה הכוונה אותיות. מרכיבים יסודיים. אז, אנחנו בגלות, יש, אין לנו ארץ, אין לנו בית מקדש, הוא אמר לפני כן, מקדש מעט, בתי כנסיות וביתי מדרשות. מסכת ברכות דף ח עמוד א', אמרו לרבי יוחנן, איכא סבי בבבל, יש זקנים בבבל. הוא אמר, זה לא יכול להיות. כתוב, למען ירבו ימיכם והנה בניכם על האדמה. איך יש ירבו ימיכם שם? אמרו לו, הם משכימים ומריבים בתי כנסות ובתי ראשות. אז זה מועיל להם. כלומר, בית מדרש, בית כנסת, זה פירור מעין ארץ ישראל. בית מדרש, בית נזל בחוץ לארץ, זה כמו שגרירות של ארץ ישראל שם. שגרירות על פי החוק הבינלאומי היא שטח המדינה שלה. אסור למשטרה להיכנס שם. אז השגרירות, בית נזל, בית מדרש בחוץ לארץ, זה פירור של ארץ ישראל שלנו. פעם היו ארצות ערב. תמיד אמרו, אנחנו לא אנטי-ציונים, אנחנו לא אנטי-יהודיים, אנחנו אנטי-ציונים. אבל לפעמים אסרו גם בתי כנסיות ובתי מדרשות. אמרו, זה ציונות. נכון, נכון. זה פירור. שרידים מדבר שהיה חי ושלם, ושעתיד לחיות. עכשיו הוא לא שלם. קצת, פירו. הוא גם לא חי. הוא לא חי. הוא רדום. יותר גרוע מרדום. מת. עצמות יבשות. אני בביקה, והיא מלאה עצמות. אומר הגאון מווילנה בליקוטים בסוף ספר דצניותא. עצמות. אחר כך עצמות מפוזרות. לא שלד, עצמות מפוזרות. אחר כך עצמות רקובות. רקב עצמות. עם ישראל בגלות, רקב עצמות. והנה, נס, הוא אומר. העצמות יחיו. עם מת, היינו בגלות. לא יהודי זה וזה. העם הוא מת. אבל זה נס שקמנו לתחייה. עמים אחרים שמתו, גמרנו. הם לא קמים לתחייה. מצרים, בבל, פרס, מדי, יוון, רומא, מתו. לא, אבל הנה, יש עכשיו יוון. זה לא אותם היוונים. אין שום קשר. היה פה השבוע, לא, שבוע שעבר, עיתונאים מחוץ לארץ. הסברתי לו, נצח ישראל. אנחנו קמנו לתחייה, ואנחנו אותם היהודים. יבוא סוקרטס ליוון. הוא לא יבין אף מילה מה שמדברים. זה לא אותה שפה. זה לא אותה תרבות, זה לא אותו כלום. יבוא צ'יצ'רו, קיקרו,
לרומא. הם לא יבינו מה מדבר. אמרתי לו כמה פעמים, עברתי דרך איטליה. לא, אני לא מבין מילה באיטלקית. אבל לטינית אני זוכר בבית הספר. אז ברחוב דיברתי בלטינית, איפה יש אוטובוס. תסתכלו עליי, איפה הבן אדם הזה? איפה הוא נופל מהירח, כוכב מאדים? הוא נופל מלפני 2000 שנה? מה, הוא ברח ממוזיאון? מה, מה, מה? יש קצת מילים, אותו דבר, מה זה? הבינו בסוף, שאלתי איפה יש אוטובוס. זה... יבוא ישעיהו לבית המדרש, וזה... זה תנ"ך, אז... ישעיהו, אני... נדבר רגיל, אותה שפה, אותו עניין, או זה, יש לכם תפילין פה, כי שלי שכחתי. בבקשה, התפילין הזה וזה, טלית, זה, זה טלית אשכנזי, אני צריך ספרדי, בסדר, בסדר, כולם יהודים. טוב, נו. קמנו לתחייה. זה לא יאמן הדבר הזה. אבל הגלות, זה תרדמת מוות. אבל זה נס. ממשיכים לחיות. כמו האדם הוא בקומה. הוא לא מת. הוא חי. אבל בפועל הוא שוכב בלי ניה, בלי זיה. יום אחד הוא מתעורר. שלום, אני רעב. כן, ודאי. מה השעה? נרדמת 7 שנים. כן, אתם עובדים עליי. לא, לא, לא. 7 שנים. פה זה 2000 שנה. שרידים מדבר שהיה חי ושלם ושעתיד לחיות בשלמות בשוב השם שבות עמו. בוודאי אי אפשר היה להיגלות באומה שבורה ורצוצה, בעצמות בודדות ומנופצות, בעם מפוזר בגולה ונתון למשיסה ולשנינה. אותו העוז, הרוממות של חיזיון, התאחדות, שתי הידיעות המתאימות כחוסנן ותפארתן בימי קדם, בכיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשינו. וכל... אי אפשר בגלות. התאחדות שתי אידאות, כל הזמן הוא מדבר פה, מהלך האידאות. אידאה אלוקית, אידאה לאומית. אידאה אלוקית זה אמונה בשם, דבקות בשם, אהבת השם, עבודת השם. אידאה לאומית זה החיים, המסודר החיים. החיים המסודרים, חיי הפרט, חיי העם, חיי הצבא, חיי המדינה, חיי הפוליטיקה. התאחדות שתי אידאות, ייחוד קודשא בריחו ושכינתא. אז היה בשלמות בזמן דוד ושלמה, וישב שלמה על כיסא השם, לא על כיסא שלמה, על כיסא השם. בגלות אי אפשר לשמור פירור, זכר קטן. בוודאי אי אפשר היה להיגלות באומה, באומה שבורה רצוצה. למה היינו שבורה רצוצה? ככה השם רצה, זה הגלות. זה עונש. חטאנו, פשענו, אז זה כפרתנו, לשבור אותנו לרסיסים. אומה שבורה רצוצה. בעצמות בודדות ומנופצות, חזון העצמות היבשות. בודדות, פה יהודי, פה יהודי, מנופצות, העצמות שבורות, בעם מפוזר בגולה, עם מפוזר בגויים, פה קהילה, פה קהילה. זה לא חיי עם, זה משמרת. ובנתון למשיסה
ומהתעללות ושנינה ושונאים אותו. גלות מצרים, גרים, עבדים, עינו, גרות, עבדות, עינוי. יכול להיות גרות בלי עבדות, לא, גם עבדות. יכול להיות עבדות בלי עינוי, גם עינוי. עינויים נוראים עברנו בגלות. אותו, שיהיה אותו עוז הרוממות של חיזיון, אידיאל עליון, התאחדות, שתי הידיעות המתאימות לסדר את העולם הזה לאור העולם הבא העליון. אי אפשר כחוסנן ותפארתן בימי קדם. זה לא זלזול ביושב בגלות. מה הוא יכול לעשות? הוא לא עם, הוא לא ארץ, הוא לא צבא, הוא לא מדינה, הוא לא עצמאות, הוא לא ביחד, הוא חולה. גם היום בציון אנחנו חולים, העם הוא חולה. אבל למה אנחנו חזרנו לארץ? אבל זה לא שחוזרים לאדם, הוא חולה בבית החולים, אומר הרופא, אתה יוצא מבית החולים, הוא לא, אז הוא כבר נועל נעלי פלדיון ומתחיל לרוץ. הוא צריך החלמה. 2,000 שנה חולים, זה החלמה. הנה, ניתחנו לך את הרגל, שמנו לך גבס, שלום. אבל הוא עם גבס. זה צריך מקלות, צריך פיזיותרפיסט. אז אנחנו עדיין סוחבים הרבה מחלות של הגלות. אבל אנחנו מבריאים פה היום, לאט לאט. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, כמובן, יכול לעשות נס. אדם חולה, נכנס לבית חולים, ניתוח, יצא מבית החולים, קופץ ורץ לכל הכיוונים. יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל הרמב״ם בהלכות מלכים י' י' ב' מתאר תהליך טבעי, טבעי, איך הדברים נעשו. משיח שבא בתהליך טבעי, מלחמות טבעי. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לעשות נס? יכול לעשות מה שהוא רוצה. ומאמינים בניסים, אבל הוא לא הבטיח שיהיו ניסים. הוא הבטיח שיהיה גאולה טבעית. אם היא גם ניסית, זה עוד יותר טוב. מתאר תהליך טבעי. המשיח טבעי. מה, הוא לא ירד מן השמיים? הוא יכול לרדת מן השמיים. אבל הוא גם יכול לבוא כבר אינש, כבר אינש על הנשם היה. כאילו אדם על ענני שמיים, וגם יכול להיות אני רוכב על חמור. הוא אני, הגאולה בדרך עניות, חמור, חומרי, וכולו גללים, לכלוך של החמור. הרמב"ם מתאר בצורה כזאת, תהליך טבעי. אבל אנחנו הולכים ומבריאים בארצנו. זה לא כמו כיסא כבוד מרום מראשון מקום מקדשנו. אתה יכול לדמות לבית המקדש. מקום מקדשנו, איזה כיסא כבוד מרום מראשון. אתה מבין מה זה בית המקדש? אז יש אנשים, יש עכשיו לא בבית המקדש,
נגיד שנבנה בית המקדש. אז איזה בית המקדש זה יהיה? זה יהיה כיסא כבוד מרום מראשון? לא. יהיה בית יפה, מכובד, ונשחת בהמות, ומה יהיה שם? יש שכינה שורה שם? יש שם כיסא כבוד מרום מראשון? לא. יש רבנים, למשל הרב בן סל, הוא טוען שצריך לבנות בית המקדש, על פי הלכה. לא למעשה. למה לא למעשה? כי זה יעשה שערוריה עולמית ומלחמות וביקוח נפש. ביקוח נפש דוחה בעניין בית המקדש. קושיה. אבל כתוב ברמב"ם הלכות מלכים פרק א' הלכה א', קודם מלכות ישראל, אחר כך מחיית עמלק, אחר כך בניין בית המקדש. מלכות ישראל מלך אמיתי אדיר עצום, ואחר כך למחוק עמלק, בניח לך השם מכל אויביך מסביב, ואז בית המקדש. תירוץ, הוא לא רוצה לבנות בית שלישי, הוא רוצה לבנות בית שני, כלומר לשפץ בית שני. כדי לבנות בית שלישי צריך תנאים עצומים, אבל לשפץ בית שני לא צריך. חידוש מעניין. והנה כתוב שאחרי שנחרב בית שני, תנאים, רבי יהושע בן חנניה, רצו לבנות בית המקדש, לשפץ, והרומאים לא נתנו. אם אתה רוצה בעיר העתיקה, למשל, לבנות בית, אתה צריך אישורים על גבי אישורים, יכול לקחת עשרות שנים. אבל אם יש מבנה סדוק, ואיך קוראים לזה, מבנים מסוכנים וזה, ודאי מותר לך לשפץ אותו. ואתה יכול לשפץ אותו יותר טוב ממה שהיה קודם. הבנתם את הפטנט? זאת אומרת, אם יש סדק מסוכן בקיר, אתה יכול לתקן את הקיר, ובאותה הזדמנות לתקן עוד קומה, ואני מתקן. אז זה נאמר, צדק, צדק, תרדוף. הרי צדי צריך לומר ס, נכון? ספרדים אומרים ס, אשכנזים צ. זה טעות של אשכנזים. כי אין בעברית עברות כפולות. תס, תס, אין. עובדה, אם יש התפעל, למשל, אתה לא אומר, זה מצדר, זה מסתדר. למה אי אפשר לומר מצה? אי אפשר. אבל יש צדי, לא נכון. אז אומרים מסתדר. מי היא וכן הלאה. ורש"י כותב, צוות וצוות עשויה, צוות, הוא מביא בלועזית, פינצט. פינץ, פינץ, עם צדי. אבל צוות בצרפתית זה לא פינץ, זה פינץ. כלומר, בזמן רש"י עדיין אמרו צדי ס. גם מצרים. מסר, לא מצר, מסר, מצרים. מסר. זה טעות של אשכנזים. אל תדאגו. יש גם טעויות של ספרדים וטעויות של תימנים. יש שוויון מוחלט. כולם טועים. איפה האמת? אמרנו, יבוא המשיח. או המשיח. משיח או משיח.
המגן אברהם אומר, עין זה לא כמו א', הוא אומר, עין זה כזה עמוק בגרון, מסתבך להסביר. אומרים, אומר רב יוסף, הוא אשכנזי, אז הוא מסתבך להסביר מה זה עין. עין, עין, מי לא מבין מה זה עין? אבל הוא אשכנזי, אז הוא מסביר, זה כמו א', אבל זה עמוק בגרון. כלומר, בזמן המגן אברהם, היה הבדל בין האלף והאלף, עדיין. טוב. כן. אבל עשי את הבניין ואת המכדש, זה כלל אמבה, רק בגלל של שמואל, ששאול היה מלך. שאול היה מלך? למה הרגו את המלך? אני לא הבנתי. למה לא בנו את בית המקדש? למה לא בנו את בית המקדש בזמן שאול? כי שאול לא חיסל את האויבים. האויבים חיסלו אותו והרגו אותו, לידיעתך. אבל הגויים הם ניצחו את שאול, הרגו את שאול. הגויים ניצחו אותנו, שלטו על הארץ הזאת. הוא לא, הוא התחיל את העבודה העצומה, שאול. אבל בסוף הוא נפל בקרב. קינת דוד, איך נפלו גיבורים? כל המדינה נפלה בידי פלישתים. מי שהצליח זה דוד. אז השאלה שלך היא שאלה טובה, למה דוד לא בנה בית המקדש? תשובה, הוא התחיל לבנות. אמר לנתן הנביא, אני הולך לבנות בית המקדש. אמר לנתן הנביא, שקויח. אמר השם לנתן הנביא, למה אמרת לו שקויח? הוא לא יבנה בית המקדש. הבן שלו. אבל הוא עשה מלחמות, הוא לא גמר, הוא לא, יש עוד מלחמות, עוד. הבן שלו יבנה. הלך לדוד, אמר, סטופ! עצור! כבר התחלתי. זריז. אז מה הוא התחיל? הכותל המערבי. ככה חזן אומרים. הכותל המערבי זה מה שדוד בנה לפני שנתן הנביא הספיק לומר לו, עצור! כי זה עובד מהר דוד, לא אישורים ודיינים, מיד יתריל. אז השאלה היא על דוד, היא לא על שאול. שאול נפלנו בידי פלישתים. אתה מתבייש להודות, אבל זה מה שקרה. הפלישתים שלטו. ודוד הוא שניצח את כל האויבים. שאול התחיל. ולפני ההתחלה של שאול זה שמשון. הוא יחל להושיע את ישראל. זה שמשון. אבל שמשון היה רשמית, היה שלטון פלישתים. אבל, איך אומרים, פחדו מאיתנו. אני לא כדאי להתעסק. ואז 20 שנה, ואחר כך תפסו אותו, קשרו אותו, שמו אותו ושם, ואז הוא הפיל את הבניין, ונהרגו אז יותר מכל חייו הוא הרג. היו שם כל האצולה, כל הגנרלים, כל הממשלה, כולם התרסקו. אבל זה היה עדיין שלטון פלישתים, אבל הם לא העיזו להפריע לנו. ושאול, הוא הקים מלכות, אבל היה קשה מאוד, והפלישתים הרגו אותו. דוד, הוא הקים מלכות. אז הוא רצה לבנות. לא. אתה איש מלחמה, תתרכז במלחמות. אי אפשר לעשות שני דברים בבת אחת. אתה תמשיך במלחמות, הבן שלך, שלמה, הוא יהיה איש מנוחה, הוא יבנה בית המקדש. אז מה זה מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? קושיה, למה אתה לא שואל את זה? בעצם מזבח של חנוכת הבית לשלמה. כי הוא התחיל קצת. חנוכה. התחיל. וכל תוכניות בית המקדש זה דוד.
שהיה על הגג עם שמואל הנביא, מסר לו את כל התוכניות. מיד השם עלה השכיל. וכל הצי, כל הכסף וכל הזהב, מיליונים, מיליונים, כל החומרים, זה דוד. כל החומרים זה דוד. כל התוכניות זה דוד. כל הגעגועים העצומים זה דוד. ומכוח זה שלמה עשה. אז זה בית המקדש. אבל אתה, יש אומרים, צריך לבנות היום בית מקדש. זה לא שייך. בלי להיכנס לעניינים הלכתיים, נבנה בית מקדש. אז מה יהיו שם? תיירים? אתה תאסור על התיירים להיכנס? יש חוק שאפשר לאסור על תיירים להיכנס. עם מצלמות ייכנסו. עיתונאים ייכנסו שם. לא באמת, באמת. ממשלת ישראל נותנת לך אישור לבנות בית מקדש. מי יבנה בית מקדש? איזה מפלגה? הבית היהודי? או אולי ימינה? או אולי עוצמה יהודית? או אולי נועם? או אולי יהדות התורה? או אולי אגודה? אולי כל העם? כי זה מקום לכל העם. רק לחשוב על זה, אתה על סף בחילה ואתה עומד להקיא. נו באמת. בית המקדש, זה חרדת קודש עצומה. אדם נכנס לבית המקדש, יוצא, אם הוא ראוי, עם רוח הקודש, מוזכר בספר הכוזרי. יונה הנביא נכנס לבית המקדש, התוספות מביאים בסוף מסכת סוכה. יצא נביא משם. זה מקום לילה לילה. בית המקדש. אז מה יהיה בין הדברים? אז יש לך בית כנסת, מה אתה רוצה? בית כנסת, בית מדרש. זה מקום קדוש. לא קדוש כמו בית המקדש. מה אתה רוצה לעשות? פיחות לבית המקדש. מה אתה רוצה הר הבית? לא נדון. כן מותר, כן אסור. מה, אתה הולך שם עם הילדים שלך על הר הבית לטייל? נו באמת. אתה הולך עם ארוסתך כי אתה מתחתן היום, הולך לבית המקדש, להר הבית. אתה הופך את זה לדבר של מה בכך. זה נקרא בגטליזציה. בגטל בלועזית. זה דבר של מה בכלל בגטל. זה, אתה הופך להר הבית לבגטל. ביות עם יושב בארצו. אז היה בית מקדש וכו'. עכשיו בגלות. זה נקרא סוחבים. סוחבים. מה שלומך עם הבריאות? אני סוחב. וגם זה, גם זה מדרגה. סוחב. כמה זמן לוקח לך לעלות את המדרגות? 5 דקות. מה נעשה? סוחב. גופנין. אז העם ישראל סוחב את עצמו בקושי מבחינה רוחנית. אבל כל זה בשביל האידיאל שיום אחד נחזור לארצנו. יש סיפור של אגנון, לא זוכר את השם, סידורי. סידורי. יש כל מיני סיפורים. יש לו סיפורים שהם יפים, יש לו סיפורים שצריך לזרוק לפח. הם לא שווים כלום. מגעילים נורא. הוא מספר בספר שלו, יום אחד אמר לי חכם קוק, תביא לי את הספרים שלך. למה הוא קורא לו חכם קוק ולא הרב קוק, אני לא יודע.
יותר כזה ספרותי, חכם. הבאתי לו את הספרים. הוא אמר לי, כל הספרים. כנראה שחכם קוק הוא חכם. הבין שהביא לו רק את הספרים. אז יש לו סיפור יפה. סידורי. יש לי סידור, קנו לי סידור. זה סידור מירושלים וכולו. יודעים, בסידורים היה קדימה. כזה היו רואים את את הכותל, וזה לפעמים עם נחושת כזאת. זה סידורים, ירושלים, וכל התלמידים בכיתה, תראה לי את הסידור, לא, זה מירושלים, תן לי לגעת, נותן לו לגעת, וכולם מתרגשים, סידור, ירושלים, סידור. סוף תלמיד אמר, נו, תראה, איפה כתוב ירושלים? הוא פותח את ירושלים, נתפס בפטריקו. ירושלים, זה ירושלים, פטריקו, זלזלו לו, בוא, אמרו לו, פטרי מפטריקו, והתרחקו ממנו, והשאירו אותי בדמעות. זה לא מירושלים. אז זה הגעגועים העצומים. שכחנו, היהודים שעלו מאתיופיה. איזה געגועים ירושלים, אי אפשר לתאר. וחלק מהם חשבו שיש בית מקדש. לא אמרו להם שהיה חורבן. הם עזבו לפני. איפה הבית המקדש? אין. משבר ובכי, אי אפשר לתאר. ובאו לירושלים, באו לארץ ישראל, זה לירושלים. אגר, מה נעשה? שנאת חינם, כולם יודעים. זה לא צבע יהודי. זה לא צבע יהודי. מעניין, זה לא צבע יהודי. תגיד לרבי יהודה הנשיא, שכתב במשנה נגעים, אנחנו היהודים לא שחורים ולא לבנים, אלא כעץ אשכרוע. עץ אשכרוע זה חום. צבע גמרות. ודאי, צבע גמרות. צבע יש קרוע. אז למה יש יהודים לבנים? כי התגיירו הרבה שוודים. אז זה צבע לבן. ולמה יש יהודים שחורים? כי התגיירו הרבה קושים. הצבע האוריגינלי זה עץ יש קרוע. שוקולד. שוקולד חלב. חלב יהודי. לא חלבה. וזה נאמר, אז לא התייחסו, כן, לא, שנאת חינם, זה לא שנאת חינם כמו בית שני. בית שני הרגו אחד השני. עכשיו לא הורגו. עוד לא הרגו ולא ירגו. יהודי אתיופי. אבל שנאת חינם. כי זה צבע לא מתאים. זה לא הצבע היהודי. והנשמה שלהם, איזה צבע הם? איזה צבע היא? לא יודע. הנשמה אין לה צבע. תראה לי איזה צבע של נשמה. אז זה כאלה געגועים לירושלים ולבית המקדש. אי אפשר לתאר. אז הם צודקים. בסוף זה יהיה. בינתיים מחזיקים מעמד איכשהו בגלות. טוב, עד כאן.